אהלן יוסי. אהלן וסהלן, אהלן וסהלן. אני באתי מקטר, אתה מאיפה? אני מסעודיה, מריאד. כל אחד מיד אחר במפרד. בזמן שאלפי ישראלים מילאו את רחובות דוחה בימי גביע העולם בקטר, לא הרחק משם, בבירת סעודיה ריאד, התקיים כנס התיירות החשוב בעולם, וגם שם, אולי תופתעו לשמוע, הייתה נוכחות ישראלית. איך לזה זה נכנסים לסעודיה? אתה מוציא את השעת תייר באופן אלקטרוני, נרשם, תוך 3 ימים אתה מקבל את התשובה, ואתה יכול להיכנס כתייר לסעודיה. אני הוזמנתי על ידי משרד התיירות הסעודי וארגון התיירות העולמי, אז זה סטטוס אחר לגמרי. אבל לא נכנסתי עם דרכון ישראלי. לא, נכנסתי עם דרכון מערבי, לא עם דרכון ישראלי. Thank you for your hospitality. Thank you for your warm welcome. הם בדואים. הנושא של תרבות האירוח אצל הסעודים הוא קדוש. Once אתה מגיע לסעודיה, אתה מרגיש שאתה אורח מאוד מאוד רצוי. ולא איזה סיפור שאתה ישראלי וזה... בשום מקום להפך, סקרנות. הרבה מאוד סקרנות, אהלן וסהלן. כשאני טסתי לסעודיה, זה אחד המקומות היחידים שלא עשיתי ביטוח בריאות. אמרתי, אני אורח של הסעודים, אם חס וחלילה יקרה לי משהו, ידאגו לי. מה זה בעד 20-30? 20-40. תחתית מוסתמר. בלי שק, 20-30, يعني هي طبعنا في موقع متقدم جدا في العالم لكن 2040 سوف تكون مرحلة المنافسة عالميا 7 سنين نطرو لسنة 2030 السنة שבה החזון של יורש העצר השאפתן מוחמד בן סלמן לשנות את הממלכה השמרנית מקצה לקצה אמור להפוך למציאות יש פה את החוברת את ויז'ן 2030, שזה החזון 2030 של יורש העצר הסעודי בן סלמן. אני רוצה לשאול אותך כמומחה תיירות שהיה שם, עד כמה התיירות בעיניך היא גולת הכותרת של החזון הסעודי של בן סלמן לעתיד? אין לי ספק שהתיירות זו גולת הכותרת מבחינתם. וכדי להגיע לגולת הכותרת הזאת, להבדיל ממה שהיה לך בקטר, שזה היה מין אירוע חד פעמי, של יצירת תדמית ושל PR, הסעודים מסתכלים על זה בצורה אחרת לגמרי. הסעודים בונים את עצמם להיות מעצמת תיירות. סעודיה, האוכלוסייה שלה זה 36 מיליון, שמתוכם 70% צעירים. הצעירים האלה צריכים תעסוקה. והיורש העצר מבחינתו רואה בנושא של תיירות תחום תעסוקה מרכזי עבור הסעודים הצעירים. וההשקעה היא בסדרי גודל שהעולם לא מכיר. هناك فرص كثير جدا في المملكة العربية السعودية في قطاعات مختلفة في القطاع النفطي في التعدين في السياحة في الخدمات ما البروجكتين المركزيين שעכשיו ما شينكرا نمצאים على الايش واحد منهم اذا البروجكت של של داريا שהוא אתר מורשת עולמית ונמצא באזור יעד. זה בעצם הפרויקט שבו התחילה שושלת סעוד. זה עיר שנבנתה מלבני בוץ, היא בת 300 שנה, והעיר הזאת הפכה עכשיו לעיר חיה. והפרויקט כמובן של הים האדום, שזה פרויקט בקנה מידה שעדיין העולם לא מכיר, חצי טריליון דולר, אזור שלם בים האדום, 28,000 קילומטר רבוע, שזה יותר גדול משטחה של מדינת ישראל, שבונים שם בתי מלון, איים מלאכותיים, והאזור הזה התחרה באיחוד האמירויות, בקטר, במצרים. נאום זה עיר העתיד של סעודיה, אולי עיר העתיד של העולם. הדליין הוא גולת הכותרת של נאום. הליין לבד זה פרויקט שאמור להכניס בסופו של דבר 5 מיליון תושבים. אתה מדבר על גובה של 500 מטר, האורך 170 קילומטר. לבנות יער באמצע המדבר. טורף. תגיד, כמה עולה דירה שם? אני מתעניין. אני חושב שכזוג צעיר שאוטוטו אתה מתחתן, אז אתה תוכל אולי לקבל שם הלוואה בלי ריבוי. מה שמחיר למשתכן. מחיר למשתכן בדליין. כן. וזאת בדיוק הדרמה השקטה שמתרחשת בממלכה השמרנית, שומרת שני המקומות הקדושים לאסלאם במכה ובאל-מדינה. הניסיון להפוך את סעודיה ליעד תיירותי אטרקטיבי מסיבות כלכליות ותדמיתיות מוביל לתהליך פתיחות חסר תקדים. בין שמדובר בחיי הפנאי והבידור שלא היו ממש קיימים עד לא מזמן, או
בקידום מעמד האישה בחברה פטריארכלית במיוחד. היי בנות, פיין נירוח? אפשר לרוח על בחר? נירוח אי מכאן, בס נמבסר. It was common sense for me that women should drive. It was common sense for me that women should be able to talk about breast cancer as breast cancer because it is simply that is the disease and we shouldn't have to mute ourselves when we talk about our own bodies and our own health. אתה מרגיש את זה כמעט בכל תחום ואתה רואה גם את העצמאות. זה שנשים מדברות איתך באופן ישיר. סעודיות. סעודיות, סעודיות. ומספרות לך על החיים שלהן. זה מבחינתי, זה הכי פתוח שרק אפשר. בלי ליווי של בלי שום גבר דבר. או משהו. לא, לא, בלי שום דבר. דברים שאומר לנו פישר על מעמד האישה בסעודיה קיבלו השבוע חיזוק, שממלכה שלמה, גברים ונשים כאחד, התרגשו לקבל את קריסטיאנו רונלדו, שעשה היסטוריה והצטרף לליגת הכדורגל בסעודיה. עד לפני 4 שנים, נשים לא היו יכולות להיכנס למגרשים. How does it feel to be here in Saudi Arabia? Well, so far feeling very good. כנס התיירות הבינלאומי הנחשב התקיים במלון היוקרתי ריץ קרלטון בריאד. אותו מלון ששימש לפני כמה שנים בית כלא מזהב של מאות נסיכים ובחירי ממשל שנעצרו בשל מעורבות בשחיתות. במילים אחרות, נסיכים ובחירי ממשל שלא היו נאמנים די הצורך למלך הבא בתור, בן סלמן. A psychopath with no empathy, doesn't feel emotion, never learned from his experience, and we have witnessed atrocities and crimes committed by this killer. יש לא מעט כוחות, גם בבית המלוכה וגם בסעודיה, שמתנגדים לדבר הזה. ההתנגדות באה בעיקר מהגוורדיה הישנה. מאנשים בני ה-50, 60, 70, אבל הם במיעוט. ויורש העצר הוא בן 36, אז הוא מוביל את כל, את כל הדבר הזה. השינוי עכשיו מתחיל מלמטה. הוא לא מלמעלה בכפייה, אלא מלמטה, מהאנשים הצעירים שרוצים להיות בשורה אחת עם העולם. יחסים רשמיים בין ירושלים לריאד עדיין אין. זה קפה סעודי. אבל לישראל, כפי שאומר לנו יוסי פישר שהיה שם, כבר יש חלק בחזון של בן סלמן. אני חושב שיש מעורבות ישראלית. המעורבות הישראלית היא בעיקר כרגע דרך חברות בינלאומיות. אין לי ספק שבשנים הקרובות אנחנו נראה את סעודיה נפתחת לישראל. נפתחת מבחינה תיירותית, כיוון שסעודיה הולכת לארח אירועים בסדרי גודל עולמי, כמו האקספו 2030, וכמו המונדיאל של 2030, שסעודיה מתחרה עליו ביחד עם המצרים. כל האירועים האלה יחייבו אותם מבחינה בינלאומית לאפשר לישראלים להיכנס. אז כמו אתה אומר, נורמליזציה זה עניין של זמן. נכון. זה עניין של זמן, וזה עניין גם של מה ישראל תעשה מצידה כדי לא לפגוע בתהליך. אם הכל ילך לפי התוכנית, הממלכה השמרנית תהפוך בשנים הקרובות ליעד תיירותי אטרקטיבי במיוחד, וגם אנחנו כנראה נהנה מזה בזמן כלשהו. אז אנחנו עוד מעט נראה, נוכל לראות את רונלדו משחק במגרשים בסעודיה, אנחנו הישראלים, אתה מבטיח לנו. ואתה תוכל גם להחזיק את הכרזה של הגרין פלקונס, הנבחרת הסעודית. דגל ישראל עוד עדיין. לא, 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 לא. לא צריך, רומא לא נבנתה ביום, ובטח שלא סעודיה. ושלא ריאד, גם לא ריאד.